בוקר טוב לכולם וברוכים הבאים לתוכנית ללא צנזורה, התוכנית של העם מבתוך העם למען העם. תודה רבה לכל מי שפונה אליי, תמשיכו. אפשר להירשם גם ליוטיוב, ללחוץ סאבסקרייב, כך אנחנו יכולים להפיץ את הבשורה ברחבי הארץ. אז היום יש לי אורחת מעניינת ביותר, קוראים לה אילנה רוגל. היא מחברת קרחי האנציקלופדיה על רוח וחומר. היא גם מייסדת מרכז מגדלור ומנחה קורסים במטאפיזיקה. שם הרעיון, מה הקורונה מנסה לומר לנו? אנחנו הולכים לדבר על מסר הקורונה, החיסון, וירוס מתפרץ, חוק החומר האטומי, חוסן עצמי, מדע קוסמי, תזונה ועוד. אם כן, בוקר טוב לך אילנה רוגל, מה שלומך היום? בוקר טוב מיכאל, בסדר גמור, בוקר אור. נפלא. אז טוב, הכנו שאלות מעניינות בנושא החשוב מאוד הזה, ואולי לפני שנתחיל, אני תוכלי להציג את עצמך, לספר על עצמך, על פועלך, על מעשייך. זה תמיד שאלה שלא פשוט, לא פשוט לי לענות עליה, כי אני לא יודעת איך לתרגם את עצמי בכמה מילים. אני אומר שאני באה מנטורופתיה וממחקר ענף לגבי הרוח בחומר והחומר ברוח, חלקיקי מודעות, חלקיקי תודעה, ובעבודה ובהנחיה ובכתיבה אני משלבת בין מדע לרוח. אני לא מדברת רוח כתוכן מתעתע, אני מדברת על ממש חלקיקים פימתיים, חלקיקי קרינה, איך החלקיקי קרינה מתאגדים ליחידות חומר, והחומר האטומי, והחומר הלא אטומי, והתת אטומי. כלומר, האינטראקציות והאינטגרציות בין חלקיקים שאנחנו רואים להם חלקיקים ממשיים, מודל סטנדרטי, וחלקיקים תודעתיים שהם לא, אי אפשר למשש אותם, אבל הם מקיימים את למעשה את כל המתגים של כיבוי, של הדלקה, של דימרים מכל הכיוונים, ולמעשה יוצרים שפעול של כל יחידה בחומר, כלומר, היענות אינסטינקטיבית מיחידות בחומר, והיחסי גומלין. מדהים. אז באמת הבסיס הוא נטורופתיה, ו... אז... מה זה, הרבה מעבר. מה זה, איזה אינציקלופדיה זאת על רוח וחומר? אז על רוח וחומר זה הכרך הראשון שמדבר על מזון ותדרי המזון, כלומר כל, לכל מזון יש תדר אנרגטי, והוא, כשהוא מוגדר בחומר, החומר מעצם היותו כותבי, הוא מגדיר תמיד את הפלוס ואת המינוס, כמו יחידה אטומית, הפלוס והמינוס, כלומר הבעד והנגד, וכל אחד יכול למצוא את עצמו בנבחי האנציקלופדיה על מזונות שהוא אוהב ותואמים אותו או לא תואמים אותו, ואז הוא אמור להימנע. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאתה בן אדם שבחר להיוולד בזמן מסוים ומייצג טבע תעודה מסוימת וגנום נשמתי שמקדד תכנים שאנחנו נגדיר כצלילים, כגיאומטריות, כאנרגיות קוסמיות במינון שונה, ואם כך, האופי הנשמתי אל מול הטבע האנושי שאמור ליצור קשרים וקישורים, בהחלט יוצרים תאומים אל תדרי מזון שהולמים אותך. מה זה הולמים אותך? שיש להם יחסי גומלין איתך, מזונות שממש אתה יכול להבין שעצם המשיכה אליהם תורמת לאינטראקציה הזאת בין רעיונות, בין מחשבות, בין רגשות. ולעומת זה יש תכנים ש... יכולים להיות לא נכונים לך, אני יכולה להגדיר ככה על קצה המזלג, אתה רואה בן אדם שהוא, התדר שלו שהוא מגדיר כעס, והוא אדום, והוא נפוח ממתח ואיך אומרים, קפיצי כזה, אז ברור שמזונות אדומים מדי, חמוצים מדי, או מדליקים מדי מבחינת הסוכר, לא יהיו מתואמים איתו, ואני... אחד הדברים הבסיסיים של בן אדם, להבין איזה מזון הוא אוהב, והאם המזון הזה אוהב אותו, כלומר, עצם המשיכה למזון שלאו דווקא יתרום לו, זה מתחיל תוכן שאני נגד עצמי ועל כל הכיוונים. מעניין מאוד.
מעניין מאוד וחשוב, כי כל כך הרבה מזונות, וכל כך הרבה מזונות טבעיים, וכל כך הרבה לא טבעיים, וכבר לא יודעים מה זה מה ואיפה, אז יכול להיות טוב. זה באמת לא רק כן או לא, טוב או רע, או איזה תכולת ויטמינים, מינרלים וכו', אלא האם המזון הזה, מבחינה רעיונית, קודם כל אנרגטית, פעימתית, מה הוא מקרין, האם הוא טוב לי, האם יש לו יחסים איתי, האם הוא אוהב אותי, או לאו. אז הספר הזה מכיל גם את המזונות, וגם מחלות, איזה תוכן רגשי מחשבתי עלול להוביל אל מחלה, כלומר, מה עומד בבסיס היצירה של המחלה, וכהנה וכהנה, הכרך השני מדבר על צלילים ועל, שוב, על עומק של אלמנטים שמדובר עליהם רבות, אבל עדיין לא ניתן למשש אותם, כמו מה זה חומר אפל, מה זה אנרגיה מוארת, כבר לא אפלה, כי הוא מוארת, מה זה אתר, וכל התכנים האלה, ולמעשה מה שאנחנו עושים שם, הרי ברור שהוא מצוי בכל תא ותא, כי אתה לא יכול להגדיר אטום בלי שהוא נושא את אותם, מרכיבים שרוב האטום הוא הריק, אז מה מורכב הריק? הריק הלא ריק. כן, קוונטום פיזיקה, מהמעט שאני יודע. כן, אז בואי נתקדם. וככה הלאה והלאה, ויש את החמישה כרכים על ספר על המוח, והספר האחרון זה התיאוריה של הכל, שמגדיר, על מחקר על התיאוריה של הכל, שמגדיר מטריצות ופחות כתיבה והרבה יותר דיאגרמות וטבלאות וכולי לגבי... מאיפה כל הידע הזה? מאיפה זה בא לך, כל הידע הזה? מאיפה כל הידע הזה? זה... אני אומר שאני לא... אני לא יודעת ואני כן יודעת. אני לא יודעת כי קשה להגדיר במילים שלנו, נניח את אומר, הוא למד כאן, או הוא קרא מכאן, או הוא תלמיד של אז זה לא מוגדר בצורה הזאת. בעיקרון אני במסעי האחרון על פני החומר, מבקשת להותיר בעבורי ובעבור האחרים שבתלבושת זמנית בחומר, את פריצת הזיכרון הנשמתי, שבעצם אנחנו נשמות בגוף חומר, ולכן היכולות שלנו הם הרבה הרבה מעל, מעל המתקיים, מעל המגבלה שאנחנו מגדירים את עצמנו בחומר המקובץ, ואם אנחנו מבינים שאנחנו נשמות בגוף פיזי, ואנחנו מבקשים לעורר רסיסי זיכרון בגנום הנשמתי בחומר בו, במודע, לא רק בלא מודע, כי אנחנו עושים את זה כל לילה בלא מודע, בגלי דלטה וגלים גם שלא ידועים, שאנחנו בחישקל חוצים את האטמוספירה הארצית ומתחברים לניצות שלנו ויוצרים אינטראקציה איתו, ויכול להגדיר בשעון הפיזיקלי בזמן ליניארי, אתה יכול להגדיר, עבר רק 6 דקות, אבל כשאתה מחוץ לאטמוספירה, אתה יכול למתוח את הזמן, ויכול לכנס זמן, למתוח ולכנס, ואתה יכול להגדיר את מה שיהיה פה על השעון 6 דקות, בזמן שהיית איתך עם הניצוץ השלם, המלא, יכול, איך אומרים, להימתח כלפי זמן אחר, מה שתגדיר אותו 6, 7, 8 שעות. אז בעצם, כשאת אומרת, אתה... רגע, אני רוצה לחזור על מה שאמרת, אז תיארת איזשהו תהליך שבלילה, הניצוץ שבתוך הגוף הזה, שהנשמתי, הוא זה שיוצא החוצה, כי הרי הגוף נשאר פה, ומה שיוצא מחוץ לאטמוספירה זה החלק הנשמתי שמתחבר לאחיו או לחלקיו האחרים מחוץ לאטמוספירה ואז חוזר. בוא נגיד ככה, כל גוף פיזי נושא לא את כל הניצוץ, הוא נושא את החלקים, גם כשאתה בא כאן כמיכאל בלום, ותבוא פעם אחרת, או היית פעם, בפעם קודמת, זה לא אותם חלקים. אתה לוקח מניצוץ, כל פעם חלקים שהתנסו, אתה לא לוקח בדיוק את אותו דבר, כי אתה מתנסה, אתה לוקח כל פעם מתוך המלא, מתוך הגזע, ענפים כדי לנסות אותם בחומר, בתרבויות שונות, בחוזה נשמה עם נשמות אחרות, ומיקומים, קורדינטות אחרות, כלומר, הרעיון של נשמה שבאה לחוות בחומר, זה הרעיון שמבקש
לאפשר לאלוהות פנימית, ותכף אני אסביר מה זה אלוהות, אני לא מדברת על אלוהים, אני מדברת על אלוהות פנימית מטריארכלית, שכל אחד הוא חלק ממנה, חלק מהפאזל, חלק מהסינגולריות הזאת המאוחדת, שבא להתנסות באלמנט של חוויה, כי הקוסמוס חווה רגשית, בחומר מדובר בחוויה, וההתנסות הזאת היא יחידנית, אין עוד כדור, עד כמה שידוע לי, על פני הקוסמוס שמדבר על חוויה, וכאן אנחנו מתנסים ביצירתיות ומקוריות ושעשועים, זה כדור ההתנסות הגדול ביותר בקוסמוס מבחינת המרחב, המנעד הרגשי, אין עוד דבר כזה, ולכן אנחנו מחויבים כל אחד בענף שלו, לאפשר, איך נגיד, בבואות של הגרעין, שכאלוהות אתה לא יכול, אתה לא יכול להקרין תוכן סובייקטיבי. אז חלק מהבסיס הסינגולרי מגדיר במיכאל בלום את המושלם, שזה חלק בגרעין הקולקטיבי, וחלק שיצא לדרך במסע פריצה שאנחנו רואים לו מפץ גדול, אנחנו מדברים על הקרנה של ענף, של זרוע ביצועית שמוציאה מהכוח אל הפועל פעילות רגשית, פעילות חווייתית, פרשנות, מחשבה, יצירה, בריאה, עצמאית. איך אני אגיד לך? עד אפס קלווין אפשר לומר, האלוהות מגדירה את השדות שכולנו חלק בה, והפעימה היא קולקטיבית, גם אם היא אובייקטיבית אינדיבידואלית, כלומר אתה יכול להגדיר אזור, יכול להגדיר תודעה, תודעה שאתה יכול לתרגם אותה בגוף חומר, לכבד, לכליה, כלומר לתפקוד, okay. תודעה תפקודית. מאפס קלווין, מה זה קלווין? אפס קלווין התחיל החומר, אפס מעלות קלווין, התחלת המפץ, מפץ שאנחנו רואים לו מפץ גדול, ואפס מעלות קלווין זה האפס המוחלט, ומי האפס המוחלט? מתחיל להיברא חומר, החומר האטומי מתחיל נניח בשלוש מעלות קלווין, ואז אתה לאט לאט מגדיר את הדיכוטומיה האלוהית, כי אתה גם פה, ואתה גם פה, אתה גם לפני החומר, אתה לא חומר, וגם אחרי החומר, כלומר גם יש תוכן אטומי בחומר, תוכן אלקטרומגנטי, אבל גם תוכן, אתה ספון בידיעות, בהשתקפויות ברורות, בזיכרון הנשמתי, בכל גרעין תא שלך, אתה מכיל את הזיכרון גם זה וגם זה, ועכשיו נראה איך אתה מנצל מסע חיים עלי אדמות, פעימת חיים עלי אדמות, ברמה הגבוהה ביותר, של ניצול הפוטנציאל שלך, זאת אומרת שאתה הופך יחידות עין, עין זה פוטנציאל קיים, שהוא מהדהד, הוא מקרין, הוא בועט, וכמה אתה מממש אותו מעין ליש, כי זה מה שאם בן אדם אומר, האם היה לי מסע מוצלח, זה המסע הכי מוצלח, לא מדדי הצלחה, לא מדדי כישלון, כמה יחידות עין, יצאת לדרך, הבטחת לך הבטחות, כתבת ורשמת אופציות על גבי אופציות, כישורים, כישרונות, כמה אתה עומד למצות בחיים האלה חלקיקי עין פוטנציאליים ולהפוך אותם ליש. מדהים. אז בואי נתרכז בקורונה ברשותך. מה הקורונה מנסה לומר לנו, והאם את מוצאת בה בכלל היבטים חיוביים? קודם כל, כתודעה כמו שהתחלנו, אתה גם פה וגם שם. זאת אומרת, אתה גם מחוץ, אתה גם משקיף על כדור הארץ, ואתה גם חווה בכדור הארץ, אתה משני צידי המטבע. אז עכשיו נשאל את עצמנו, מה באנושות הזמין גולם כזה, כי הוא גולם, אתה צריך לתת לו תבנית כדי שהוא יוכל להתרבות, ולהגיד לו פרובו אצלי, לתת לו בית, אחרת הוא לא יכול להתרבות. מה, לקורונה? אז מדוע? בוודאי. קורונה, הווירוס כביכול, הווירוס המדומה? הווירוס מדבר על היבט גולמי, כן. שכדי לגדול, להתפשט, הוא חייב מאחסן. אוקיי. אז בואו נשאל את עצמנו, מדוע הזמנו, כי אנחנו, כמו שאני אומרת, משני צידי המתרס. מה הרעיון מאחורי הזמנה של גולם שכזה? אז הגענו לסוג של זמן מרחב, שאפשר לומר שכדור הארץ מיצה את כל עץ הדעת טוב ורע, את מה טוב, את המערב, את הכל, את כל הסקלות על בסיס הקוטביות של שאי אפשר יותר, זאת אומרת, העידן הזה מבקש לפרוץ מעבר למרחב החומר הדחוס. לא רק חומר דחוס, אנחנו הרבה הרבה יותר. ומה להגיד לך, זה לא היה הולך אצלנו לאט לאט, כי אנשים
חיו ברשת, ובדקו כל יום כמה צופים וכמה לייקים וכמה, כלומר, אנוכי זה מה שאני אהיה מוגדר ברשת. כלומר, לא התוכן שמקרין ממני, אלא כמה אני מצליח ליצור עדהוד בחוץ, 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 עד שאתה, אתה יודע, לפני כמה חודשים לפני הקורונה, היה איזה רעיון עם אמהות, אמהות באיזשהו, אני לא זוכרת באיזה תוכן זה היה, אבל שאלו את האמהות, מה הן מאכלות לילדים שלהם, והם אמרו, להיות משהו, מישהו ברשת. זה היה, איך אומרים, וגם אתה שומע חלומות של נוער, שהגולת הכותרת זה להיות מקובל, כן. להיות נערץ, להיות יותר. נכון. זה היה ברור חודש לפני הקורונה באחד הקורסים במגדלור, שלימור מפיצה את זה ברשת, אני אומרת, חבר'ה, זה לא יכול להימשך ככה, בדצמבר זה היה, שזה פשוט לא יכול להימשך ככה, זה כאילו תוכן שהוא ריק מתוכן, וכל אני מבקש להיפגש עם עצמו דרך הרשת, דרך הפידבקים מבחוץ, כאילו, מי אתה, מיכאל בלום? על פי התוכן שאתה כן. מצליח ליצור עידוד. זה עדיין קיים במידה מסוימת. אני, עם זה שהתנתקתי מפייסבוק ומכל מכל פלטפורמה אחרת לפני כבר שנים, אפילו היום שאני רק מעלה את הרעיונות ומיד יוצא, עדיין יש לי משהו שחסר עוד כמה לייקים, כמה ראו, כמה צפיות, ואני נלחם בזה, אבל אני לגמרי מודע לזה. זה פתטי, זה נורא, אבל זה גם בי קיים. אז רגע, אז מה עושים? אז מה הקורונה באה לסגור את יוטיוב? אז באה הקורונה, כשמה כן היא, הכתר עם האנטנות. כן. ובצלם, הווירוס הפנימי שבועט כל הזמן ומחפש חוץ, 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 מוזמן גולם, רגע לפני שהוא פרפר, ומי ייתן לו בית, מי יחסן אותו כדי, כי אתה יודע, דומה מושך דומה ומשלים, זה חוקי כבידה בסיסיים, וכל צלם נמשך לצלם כי זה החוק, ולכן המאחסנים את האלמנט הוויראלי, בהחלט, כאנושות, זה דורש הסתגרות, זאת אומרת, חזרה הביתה, חזרה לפנים, חזרה למקור הנביאה, ואולי גם הנבואה. מי אני בני עצמי? כלומר, איפה אני הלכתי לאיבוד ברשת, ואני חזר, אני אמור לחזור למחורתי, לביתי, וזה מה שבבת אחת, הטיסות, ראית את שדות התעופה ריקים, את הכבישים ריקים וכולי, בכל אחד בבית שלו, וכשהוא יוצא, הוא לא יכול לשאוף ולנשוף מן החוץ, כי כשאתה בקולקטיב נושף את המחשבות שלך, את הציפיות שלך, את הרגשות שלך, אלה מסביבך שואפים את הנשיפות שלך, וזה האפיגנטיקה הסביבתית, והתחלנו להדביק אחד את השני בצורך הזה להיות מקובלים ברשת, ואמרנו לעצמנו די, ברוח אנחנו צופים בנו משם, ואומרים, רגע, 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 מה כרגע עומד בבסיס כדור שהוא חייב להתמיר את עצמו ולעבור את מגבול האור ולהצטרף כאחד התכנים, כחלק מהקוסמוס, ושיוכל ליצור את היחסי גומלין עם מקומות אחרים ועם ישויות אחרות באופן מודע. אמרנו, הקורונה זה דרך מצוינת, קודם כל לעשות פאוז. כן, מה לגבי החיסון אם אפשר לשאול? כי אני מבין את מה את אומרת, את מחזקת את הנקודה. אז שאלת, האם אני מוצאת בה היבטים חיוביים? בטח, היא יוצרת אחדות. אין פה מזרח, אין פה מערב, אין פה כך, אין פה דת, אין פה אמונה, אין פה כך או כך. זה, איך אומרים, התפלגות מעריכית אקספוננציאלית בין מזרח למערב, ותראה איך כל העולם מאוחד. כל העולם עכשיו מאוחד, הודות לקורונה, לא יכולת ליצור איחוד כזה, מה לעשות כדור הארץ, איך אומרים, לומד מהכאוס, הוא לא לומד מסדר אל סדר יותר טוב. כן. אז בטח ברור. שיש בו, זה תוכן, תקשיב, אנחנו גאונים, לא יכולנו להזמין משהו שיצור איחוד, תחשוב, יותר טוב מתוכן שהגדיר איום, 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 כן. כדי שכולנו נתאחד. נשתף פעולה ונצא לדרך. עכשיו, מה לגבי החיסון? כי... מה לגבי החיסון? תראה,
לחיסון, שוב, אין דרך אחת ואין אמת אחת, אין בלעדיות על כן ועל לא. לכן, כשמדובר על חיסון, קודם כל אני אומרת פה שאני מסירה את הכובע ברמת הפרגון לאלה שפרצו דרך לייצר חיסון שמושתת על מה שנקרא mRNA, RNA שליח, כי RNA שליח הוא, במיוחד כמו שהוא יוצר, הוא למעשה מאפשר לך, הוא השליח, אבל אתה מעמיד מולו את ה-tRNA, את הטרנספר, את המעביר, ואתה קובע איזה צלם ה-mRNA הזה ייצור אצלך. כלומר, וירוס שמגדיר באמצעות החיסון חצי מהיצירה, את החצי השני אתה נותן. רעיון מעול, רעיון מדליק, כי האנושות אמורה להתחיל להבין שהיא צריכה לפנות אל מערכי הרבה מאוד סוגי RNA, כי RNA הוא בטרם חומר. אז נכון שה-mRNA הוא היחיד מהגנום שנוצר מצלם ה-DNA. אבל אני אומר פה על גבי הרשת, ה-tRNA, למרות שלא מבינים אותו מספיק בחומר, ה-tRNA פונה מ-RNA אל DNA, ה-mRNA הוא מ-DNA אל RNA. אז האם את אומרת שמי שלא התחסן הוא בבעיה, רגע, כי הוא לא יוכל לפתור את זה מבפנים, לעומת המחוסן? רגע. יש מפגש בריבוזום, ריבוזום זה הבית חרושת לייצור חלבונים, תבין את הגאונות, בין RNA שליח שהוא בצלם החומר, כי הוא נולד מ-DNA, DNA זה חומר, RNA זה ברוח, RNA זה תוכן אנרגטי, לבין RNA שהוא נולד ברעיון, הוא עובר הרבה מאוד שלבים שלא ידועים בחומר, אל DNA, ואתה יוצר הצלבה, מי הרוח אל החומר ומי החומר אל הרוח. אני לא אומרת לגבי למי כן או למי לא. התוכן הזה אומר כך, והיה ובן אדם מצוי בהלימה, בתאום, בקוהרנטיות, בין משמעות הרוח שלו לבין החומר, והוא מרגיש ביטחון שהוא ישחק במבנה ענף של מערכת חיסון, הן מולדת והן נרכשת, ויש לנו אין ספור תודעות במערכת חיסון, שאני יכולה להפעיל אותם בעדי, וליצור תאום מלא, כמו מנעול מפתח, שאם כך אני לא צריכה לדאוג מחיסון, ובטח לא מכל מיני קונספירציות שבאו עלינו לחלוטנו, וכדומה, כמו שאתה יודע שקיים. לכן כל אחד צריך לבדוק עם עצמו, עם הקשב העצמי, כי אנחנו למעשה, כשאתה לומד לפנות אל הרוח שלך, אתה שואל, ואתה גם עונה. יש פה הרבה מאוד אלמנטים שאתה תגיד לכאן ולכאן, וכל אחד בעד ונגד, וכל אחד צריך לבדוק איפה הוא מרגיש נוח עם עצמו. והיה ואתה מרגיש בנוחות עם מערכת החיסון שלך, אז אתה אומר, אני בסוג של דמיון מודרך, בסוג של מחשבה מדויקת, אתה יוצר תאום, צעד אחרי צעד, אתה נותן הוראות לנשמה שלך, שבמידה והחלטת לקחת חיסון, אתה מבקש ליצור את המראה באמצעות RNA מעביר טרנספר, מדויק לתוכן של mRNA, אבל אני אגיד לך את האמת, אתה יכול גם יותר מזה. אתה אומר לנשמה שלך כך, במידה וה-RNA הזה ירגיז אותך, לא יתאים לך. יש לך הרבה מאוד סוגי RNA שאתה יכול לחסום את הביטוי של ה-mRNA שהוא בכלל לא יגיע ליצירה. רק אני אגיד לך ככה בשמות, מיקרו-RNA, RNA interference, יש כל מיני סוגים שאתה יכול לחסום את הביטוי בטרם אתה מוביל אותו. ואם אתה יודע לדבר עם מיכאל ולהסתכל לו בעיניים, ואתה אומר, אם זה לא יתאים לי, התוכן הזה, אני מבקש לחסום את הביטוי. תו לא. טוב. מי שלא יוצר את התאום, מי שקשה לו, מי שבכלל מגדיר פחד, אתה יודע, יש את אפקט הפלצבו, המחשבה יוצרת מציאות. שימנה. שימנה. טוב, האמת שאני לא הבנתי מה אני בדיוק אמור לעשות, וגם מה אמור לעשות? לא, לא, אני לא הבנתי מהבחינה שאת אמרת, מי שלוקח את זה, אבל חושב שהוא אולי יכול להיפגע מזה, אני חושב, אז שיגיד לנשמה שלו, שלא, וגם אף אחד לא יכול לחזור על מה שאמרת בכלל. אני אפשט את זה. אז אף אחד לא יצליח לעשות את מה שהצעת לו, כי זה לא ברור, אז זה כאילו לא אמרת לו. אז בוא ניצור את הברור. יש מה שנקרא אינטואיציה.
יש ידיעה פנימית היודעת את עצמה. יש את התוכן שמרגיש בנוח עם תוכן מסוים, ויש תוכן שלא מרגיש בנוח. החרדה, הפחד מ, או התכנים האלה יוצרים אסקלציה, או כל מיני אלמנטים שיוצרים התנגדות, והתנגדות יוצרת, איך אומרים, שערת ציטוקינים בלשון הביולוגית, זה יוצר שערה. אם אתה מרגיש בשערה ואי נוחות, תימנע. ואם אתה מרגיש לכל אחד יש את הבעד ונגד, זה לא 100% ככה ו-100% ככה, אבל אם אתה מרגיש יותר נוח עם עצמך, אם אתה כן לוקח את החיסון, אז אתה יודע, ותסמוך על עצמך. מעולה, אז לא למנוע מאנשים. למדתי ממך דבר אחד, לא לבוא לבן אדם ולגידו, אל תיקח, תיזהר, זה יהרוג אותך וכן הלאה, אתה רוצה לקחת, תיקח, תהיה בריא. אני לא לוקח. חלילה, קודם כל תשמע, עידן הגור שעומד על כס ואומר לאחר, תיקח או אל תיקח, הסתיים עם עידן הזה, והוא הולך ומסתיים, כי לא יכול להיות אחד שיעמוד על פודיום, ועל פי התיבת התעודה שלו, יקבע לאחר אם כן או לא. כן, אבל יש את הרעיון, רגע, סליחה, אם אני רואה 1,000 איש רצים לעבר תהום, אבל הם לא יודעים שיש שם תהום, ואם הם פשוט, אם אני לא יצעק להם, תיזהרו, תיזהרו, יש שם תהום, הם יפלו לתהום וימותו. זאת אומרת, לא, שיפלו, אתה לא גור, אתה לא תגיד להם מה לעשות. פה לא מדובר לא על תהום, אתה לא מדבר על מישהו שרץ לרכבת דוהרת והולך עוד רגע להידרס. לא מדובר פה. לא מדובר פה על תהום, מדובר פה על היבט לגמרי תודעתי, מודעתי, תוכן שנבדק, שעבר גם מתנדבים, שעבר את ה-FDA. אבל זה לא עבר את החיות, את הניסוי לחיות, הם קפצו על השלב הזה. את לא יודעת את זה? מיכאל, הניסוי בחיות לאו דווקא מדבר על בני אדם. בחיות יש תודעה שונה. תודעת החיות נשענת על אלמנטים אחרים. הגוף האנושי שבודקים את התכנים בחי, כמו מוח עכבר ומוח חולדה וכולי וכולי, וברגע שיוצאים אל עבר ניסוי בחומר, רואים הבדלים ניכרים, בגלל שהתודעה שלנו, המוח שלנו, מבנה תאי הגליה שלנו, הוא אחר, הוא אחר, ולכן מה שמתאים לחי במעבדה, תוכן שהוא לא, החיות לא, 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 לא נושאות גלגולים, הן לא נושאות פעימות, הן לא נושאות זיכרון נשמתי, הן לא נושאות כוונה, רצון ומנעד, רגשי, רחב, יש להם אהבה ופחד, יש להם אינטואיציה, יש להם אלמנט הישרדותי, אבל הניסויים, ויש הרבה מאוד תרופות שעוברות ניסויים בבעלי חיים, ושמנסים את זה על בני אדם, זה פשוט לא מתאים, זה נופל שם. אנחנו לא אותו דבר. אז מה את אומרת לגבי זה מה הבעיה בכך שמנסים לפתור את הבעיה רק ברמת החומר, או שהרגע דיברת על זה? הווירוס הקורונה הוא בשונה מווירוסים כמו הפוליו וכל אלו, יש לו אגפים נוספים, כלומר הוא עובד גם על היבט חומר, כשאני מדברת היבט חומר אז אני מדברת על תוכן שיש לו סוג של מבנה תבנית חומרית ברורה, כלומר תבנית שאפשר לייצר לה מסגרת ובצלם המסגרת בחומר, ולכן ליצור חיסון, ולפעמים זה גם חיסון לכל החיים. וירוס הקורונה הוא לא מהזן הזה שהוא מגדיר רק חומר, יש לו גם את ההיבט הקוטבי, היבט קוטבי זה תמיד חומר, בין צפון דרום קוטביות, אבל יש לו גם את המעריכי בין מזרח מערב, כלומר גם מעגלי, הוא גם נשען על תדרי כבידה, תדרי כבידה עובדים הפוכים מתדרי החומר, החומר פועל על חוק דומה מושך, החומר פועל על דומה דוחה דומה, והכבידה פועלת על דומה מושך דומה, וזה חוקים שאמורים ליצור אינטראקציה ברגשות, אתה פועל על פי דומה מושך דומה, והיה ואתה חי בשפע, המראות שמולך יגדירו את השפע, והיה ואתה מגדיר פחד, המראות הבבואות יגדירו את הפחד, כלומר זה דומה מושך דומה, החומר האטומי בנוי על דומה, דוחה דומה, כי חומר אטומי לא יוכל ליצור משיכה, בין פרוטון בגרעין אטום לבין אלקטרון מחוצה לו, אם לא יהיה תוכן
משיכה בין שונים. אוקיי. אבל המצבי רוח שלך זה משיכה בין דומים. והקורונה מכילה גם את זה וגם את זה. כלומר, כל אחד יתפעל אגפים שונים לגמרי, ממה שאתה רואה הכדור הזה עם האנטנות, החיישנים, הקולטנים. אני אשאל אותך, איזה קולטנים? האם אתה מכיל קולטנים בעתך? כי אז אתה יכול לכוון כל תוכן, ואתה מאמין בך מעצם האמון, מעצם הסדר הפנימי שלך, שאתה לא מגיב לרשת, אתה יוזם ברשת, ויש בך את היכולת ליזום את התוכן שלך, ולא רק לחיות בפחד מי בא וכאילו בא לבלוע אותי. אתה מבין שהמערכת החיסון האנושית, המגוונת שאין עוד כמוה בקוסמוס כולו, מכילה אגפים על גבי אגפים, ומי שרוצה את השמות, אגף נויטרופילים, אגף לימפוציטים, אגף מונוציטים, וכל אחד עם נגזרות ונגזרות של ציטוקינים, ואיטרלוקינים, וכימוקינים, ואינטרפרונים. וואלה, אם אתה מדויק, ואתה סומך עליך, קודם כל על פחד. על פחד. וואלה, אתה למשל בוחר להיוולד במקום שכל הכל מסמן טריטוריה. אי אפשר לחצות את הטריטוריה. מה פתאום יש לך מבנה שיכול לחסום את הפריצה שלא מתאימה לך? זה קודם כל להגדיר ארץ מחורתי או מקום, כשאתה ארץ, כשאתה בית, ואי אפשר לחדור את התוכן הזה, כי אתה שם טבעת, כמו בסרטי מדע. אז איפה הבעיה עם החומר? השאלה היא, מה הבעיה שמנסים לפתור את זה ברמת החומר? ברמת החומר מנסים קודם כל להפסיק את ההדבקה שמשתקת את העולם מכל הבחינות, גם מבחינה של קשרים מסחריים וקשרים אישיים ולימודיים ועוד כהנה וכהנה. קודם כל מנסים לעצור את את התוכן הפורצני, שמעת, אני כבר דיברתי הרבה קודם על המוטציות האפשריות, אז ראית מוטציה מאנגליה, ואחר כך מוטציה מאפריקה, ועכשיו מתאבים על עוד מוטציה ועוד, הוא מוציא את האופציות שלו, אתה מנסה לחסן, אז הוא מבחינת ההישרדות, הווירוס הזה מנסה להשתמש בכל ה... אז מה הבעיה בזה שעוצרים, אז את אומרת שזה שסוגרים ועושים את הסגרים, זה לא הדרך. כי זה ברמת החומר. קודם כל, אני לא מביעה דעה ברמה של סגר, ברור שההתקהלות המדבקת היא לא נכונה, נקודה. אני לא אומר את הסגר כמו שהוא נעשה, ואני לא אומר את הסגר שהוא במקומות, אתה אומר סגר, אבל לחלק מהאנשים זה לא סגר. כלומר, כל הדברים האלה, אני בקטע הזה, אני כאילו חיה בעולם זר, מוזר, לא מובן לי, כלומר, אם אומרים סגר, זה לא יכול להיות שקטע יאמר, אני לא בסגר, ויעשה, איך אומרים, ככל עולה על דעתו. תשמע, יש איזה אלמנט קולקטיבי, אחתותי, שיתופי, ואם אנחנו מחליטים כקולקטיב על תוכן מסוים, אנחנו רואים לשתף איתו פעולה, ויחד עם זה הוא צריך להיות, הוא צריך להיות ברמה שאתה תוכל להכיל את זה, לא ברמה ש... שאתה לא תוכל לקבל את זה. כלומר, יש כאן המון דברים, ואני באמת לא מדברת על פוליטיקה, אבל החלטות. מהו וירוס מתפרץ, ומה ההבדל בין הקורונה לווירוסים אחרים, ומה הכוונה בכך שהוא וירוס תודעתי? וירוס תודעתי, זאת אומרת שהוא עובד לרוחב, לרוחב זה מדברים על תדרי כבידה, ולאורך, לאורך זה מדבר לגובה, ציר אנכי מדבר על תוכן אלקטרומגנטי. הוא גם וגם. עכשיו, אתה יכול לחסן את החומר, כי לחומר יש לך תוכן זה כנגד זה. אתה לא יכול לחסן רגש, אתה לא יכול לחסן אלמנט שאתה לא יודע איך תרגיש בעוד רגע. כלומר, לרגש אין חיסון. ובגלל שיש פה הרבה מאוד אלמנטים בין מזרח למערב, שהוא פועל אצל כל רגש אחרת, כלומר, הוא נניח יש מרחב, ובמרחב הזה יש משוטט באוויר גולם. מי יקלוט אותו? יקלוט אותו זה שמכיל קולטן בצלם אותו וירוס, אם כרגע יש אלמנט של פריצה ממחוזות עצמיים, שיפוט, ביקורת, אנטי קבלה, בן אדם שאומר מה אני לא, הלא מושך בצלם התחייה
יכול למשוך את, את התוכן הפורץ, אם בן אדם פורץ את גבולות עצמו, פורץ את, את האמון שלו, כלומר, האמון פרוץ, כלומר, אתה יודע, פרצה קוראת לגנב, בן אדם שמכיל פרצות, וגם בזמנים שהוא חש שהרשת שלו פרוצה, ברור שכל חור מושך אליו, אתה יודע, כל אז רגע, מה זה וירוס מתפרץ? וירוס מתפרץ זה אומר שיש בו אלמנטים ויכולות ליצור מה שקוראים בחומר וריאנטים או מוטציות, שהם לא רק חומר, כלומר הם הולכים על פי מצב הרוח או מצב ההדהוד או מצב הקרינה במקום שהוא מצב, כלומר הוא גם מכיל את האלמנטים שנענים לחלקיקי רגש. חלקיקי רגש, אתה לא ממשש אותם, ואתה גם לא יכול לבנות להם חיסון, לכן החיסון הוא בשום אופן לא מושלם, הוא לא מלא, ויכול להיות שהטווח שלו יהיה זמן קצר, בגלל שהסערה והוויברציה... את מתחסנת? את התחסנת? אני התחסנתי השבוע, ועם הרבה מאוד לבטים, אבל אני שאלתי את עצמי ברמה, שתבין שאני מילדות לא קיבלתי אף חיסון, לא לשפעת, לא לשום חיסון, ואני לא רק שהתחסנתי בשל האי פחד, כלומר, איך אני אגיד? הייתי צריכה לשאול את עצמי, האם יש לי אמון, בדיוק כמו שדיברתי איתך בהתחלה, שאני מסוגלת לשפעל את מערכת החיסון שלי, והיה וה-MRNA הזה לא יתאים לי, יש לי דרך למנוע את הביטוי שלו בריבוזום, כלומר, בטרם הוא יבוא לידי ביטוי, ואני יכולה לדבר עם הרמה הנשמתית שלי, שתיצור את התאום הרב ביותר, ואתה תשאל כאילו למה את צריכה את זה, אז אני אגיד לך, אין לי חוזה עם קורונה, אני אסתכל לך בעיניים ואני אומר, אין לי חוזה עם הקורונה, ברמה מסוימת, אני חשה מוגנת, אני חשה מוגנת מעצם העיסוקים שלי. אז למה התחסנת ריבונו של עולם? רגע, או. בקטע הזה, למה? כי חשבתי לעצמי, שוב, בקטע של בעד ובקטע של נגד, אני חלק מקולקטיב בתלבושת חומר, במהותי בחומר עכשיו בזמן הזה. חלק מהמהות שלי הוא לא בחומר. אבל אני בתור הכרה באחדות, שיתופית, הכרה בתוכן שאני יודעת שיש נשאים שהם יכולים, עלולים להדביק, גם בלי שהם יכולים. למרות שאני יודעת שאני מוגנת, החלטתי להיות כאחת מעם, לא מורמת מעם, ולגשת ולעמוד בתור בחלל בית חולים. לקחת מספר, להמתין כשעתיים ולצעוד כשאני מתבוננת על הסביבה, אין לי פחד, אבל אני צועדת ואני אומרת, בקטע הזה את יוצרת בתוכי, אני יוצרת בתוכי את האחדות השיתופית, שאני לא אומרת, אני לא צריכה, כי יש בזה סוג של, היא לא עושה, כי היא לא צריכה, היא מוגנת. יש כאן המון דברים, וזה הזמן שלנו קצר מלהעלות את הבעד ונגד. היה גם עוד תכנים שדברים על פרגון לתוכן חדשני. אני מחזיקה בפרוטוקול, מזה קרוב לשנתיים, שמדבר על טיפול באמצעות רצפים במחלות ניווניות, ואמרתי לעצמי, את רוצה שמישהו יתבונן, את רוצה בזה, את רוצה, זה תוכן שבאמת יכול ליצור התבוננות אחרת לגמרי על מחלות ניווניות, כמו תרש נפוצה, LS, פרקינסון ואלצהיימר, ואני מחזיקה ברצפים האלה, ושנה אחרי שנה אני מחדשת את הפרוויז'ינל, ואני בעצמי כל כך מתאווה, כל כך מקווה שמישהו ייקח את זה לידיים וישנע את זה הלאה, ואני אומרת לעצמי, את רוצה שיענו אלייך, תשלחי את התוכן של הפרגון, של דרך חדשה, של מבנה באמת פורץ דרך, בתוכן של שליחת חוטי מחשבה, קוראי מחשבה, בתודה, גם לאלה שישבו על זה, גם לאלה שהסכימו לקחת את זה וליצור שפעול, גם ל-FDA
גם למתנדבים שהסכימו בלי דעת, כאילו ליצור איזשהו אלמנט שעדיין עוד לא היה עליו שום, עוד עדיין לא היה מבוקר. אני כאן. וכאחת מכאן אמרתי לעצמי, לשם התוכן שיגדיר אחדות ושותפות, ההחלטה שלי הייתה, דרך אגב, ההחלטה שלי יכלה להיות גם אחרת. אני רוצה לומר לך שהיה לי תור שבוע קודם, ולא הלכתי כי באותו בוקר הרגשתי שלא. זאת אומרת, זה מתנדנד. אני עובר את מה שאת עברת ברגע זה, אני חייב להיות אמיתי בעניין, אני מרגיש אכזבה קשה ממה שאמרת, אני ממש מצטער על זה שאני כאילו נותן לך במה להגיד את זה, אבל אני מודע לעובדה שאני חי בתוך קולקטיב, ולא כולם חושבים כמוני, וגם אם אילנה רוגל בעצמה התחסנה, שזה נוגד את כל מה שאני מאמין בו, ואת כל מה שאני מפיץ ומנסה להעביר לאנשים, אין מה לעשות, זה חלק מהאנושות, ואני חייב לקבל את זה ולשדר את זה והכל, כי אני לא מתכוון להשפיע באיזושהי דרך על האובייקטיביות, אבל אני אישית לחלוטין חושב הפוך ממך. ולא המצאתי את זה, כי אני מסתמך על אינפורמציה שאני מקבל ושאני קורא. אז או שהם כולם טועים, ואת צודקת, ואז חצי מהאוכלוסייה או אחוז ענק, פשוט טועים בצורה מוחלטת על כל הגישה שלהם לחיסונים, וזה שיש פה סיפור שלם מאחורי זה, שזה לא דבר כזה תמים, וזה לא בדיוק בא לעזור לנו. אבל אני לא יודע מה אני צודק, אני יודע מה אני מרגיש. אז בסדר, התחסנת. שתהי בריאה, כמו שאומרים. אני מודה לך. א', שאתה יכול להכיל גם דעה או גם עשייה. לא קל לי בכלל, אני כבר אומר לך, אני מרגיש אכזבה והתנגדות מוחלטת לכל מה שאמרת. אבל בוא נתקדם. אבל אתה מבין שאם אתה, אוקיי, לא, אבל אתה מבין שאם אתה אומר התנגדות מוחלטת, אתה מעמיד סוג של אמת בלבדית ואין אמת בלבדית. נכון, אני מודה. אין תוכן של צודק לגמרי, לא אני ולא אתה, ויכול להיות שבעבורך אתה אומר לי לא מתאים, אבל אתה לא יכול להגדיר, אתה יכול לקוות דבר או לא דבר, אבל אתה יכול להתאכזב קשות ממני, כי אז אתה אומר, אני מצפה שהיא תתנהג כמו שאני חושב. בזה יש שליטה. מיכאל, בזה יש שליטה מאוד גדולה. בסדר, אני מודה. אני רוצה שתתנהגי כמו שאני חושב, אני רוצה שתתנהגי כמו שאני מצפה ממך, ואני צריכה לעמוד על מול דיבר ראשון, שמדבר על לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, ואני מדברת על האלוהות הפנימית שלי, ואני חייבת לא לתת את הציפיות לאחרים, כי לא, אתה לא המאוכזב היחיד, ואני לא יכולה לתת את התוכן הזה כדי לעמוד ולהגיד, הנה, אני כך וכך, ואני מוגנת, ולכן אני אכזב אתכם אם אני אחליט ללכת בדרך, ואני רוצה לומר שאין אמת בלבדית, אין אמת מוחלטת, לא לכאן ולא לכאן. לכן, הבאה, כי כאן זה יוצר אילוץ, לגבי בני אדם, אם שמישהו אחר אומר להם, תעשו או לא תעשו, ואני פתחתי בזה, שהדרך שאומר סוג של אחד, תעשו או לא תעשו, ואחרים שואלים אותו או אותה, אם הוא אומר כן, הם הולכים, אם הוא אומר לא, הם לא הולכים, אז אני מציעה לקהל, שכל אחד יחשוב בתוכו, ולא ילך שבי אחרי דברי אחרים, שכל אחד יבדוק בעצמו ויחליט, אבל הבאה שאת אומר, אני מוכזב קשות, היא יוצרת אי נוחות בהמתה, כאילו אני לא בסדר שלא ריציתי את מה שאתה מצפה ממני. לא, כמעט. אני פשוט, כפי שאמרתי, אני חשוף לתכנים שהם מדברים על העובדה שיש כוחות רשע בעולם ויש כוחות אינטרסנטיים שפועלים נגד בני האדם. אני לא רוצה להגיד אג'נדה 21 והאילומינטי והקבל וכל מה ש... כל התכנים האלה על ה... על הזוועות שהם עושים ועל הסטניזם וכן הלאה. עכשיו, את מדברת כמו אחד שאין לו מושג על האינפורמציה הזאת, שלא שמעת על זה ואת לא יודעת על מה אני מדבר בכלל. מיכאל, האם אתה רוצה שאני אפחד מאיזה שהם כוחות שאני אחשוב שהם גדולים ממני, שהם יכולים עליי, שהם יכולים לחלוטיני, שהם יכולים להפיל אותי? האם אתה רוצה שאני אגדיב מסע אחרון בחומר כפחד, פחד ממה יעשו לי? לא. אינני פוחדת, לא מזה ולא מזו. אני ערה לאלוהות שלי, אני ערה לחוסן שלי, אני ערה לחלקיקים שלי, אני יודעת להדריך אותם, אני ממש לא חלקיק מגיב. כי אם הייתי חלקיק מגיב, הייתי פוחדת. מה יעשו לי? פן יבולה לי, פן התרום תבלע אותי. אני לא.
הפוך על הפוך. אני לא אתן למישהו, למאן דהוא, לשלוט עליי באמצעות הפחדה. אני יודעת מה לעשות עם החלקיקים. אתה יודע שיש גם טיפול ברעלנים. אבל כבר הפחידו אותך מספיק שהתחסנת. הרי לא התחסנת מחוסר רגע, פחד. רגע, התחסנת מפחד. האם אתה יודע? רגע, לא. אני אמרתי להפך. לא התחסנתי מפחד. הלכתי לחיסון מתוך שיתוף, להגדיר, אני אחת מעם. אני הולכת בשיתוף עם התוכן שאני חיה בו. לא מפחד. היא לא הייתי פוחדת. לא הייתי ניגשת לחיסון. אולי זה סיפור שאת מספרת לעצמך? אולי זה סיפור שאת מספרת? רגע, רגע. האם אתה יודע שבני אדם יכולים להשתמש ברעלים, כמו רעל נחשים, כמו רעל דבורים, כמו רעל מדוזות, כמו רעל כבישים, לטובתם? האם אתה מבין שאני יכולה לקחת במידה, ויש פה איזשהו רעלן, יקום הגולם על יוצרו? אז זהו, אני אומר לך, שאני יכולה לטפל בכל רעלן כזה ואחר. שבא באיזשהו מובן להרע לי, אני אפוך את זה. האם את יכולה לקבל את הרעיון, ואני לא אומר שזה נכון, רק אני שואל אותך, האם את פתוחה לקבל את הרעיון, שיש בך פחד מסוים מודחק, ואת לא מודעת לו, ואת חושבת שאת לא מפחדת, אבל את כן מפחדת, והסיבה שהתחסנת הייתה מתוך פחד מודחק, שאת מספרת לעצמך סיפור שאין לך את הפחד הזה. האם את פתוחה לרעיון הזה? האם אתה פתוח לרעיון של מחשבה שונה לאחרת, של פרשנות אחרת? כי אתה פועל מטבעת התעודה שלך. אתה מוכן לרעיון שהטבעת התעודה שלי שונה? ברור. שונה? לגמרי, זה ברור, זה לא שאלה, זה ברור לי. אם אתה מוכן, כי הסברתי את עצמי, אני חושבת מספיק טוב, להפך. אם אני אגדיר פחד מכל הקונספירציות וכל הדברים האלה, אז אני אגיד, אל תלכי, כי את פוחדת שמישהו בא כאן כל ה... אוקיי, ברור, הבנתי. אז מהו חוק החומר האטומי? הפוך, הפוך על הפוך. החוק האטומי מדבר על דומה. כל דומה, דוחה דומה, כלומר, הפלוס והמינוס, סוג של יין יאנג, אם אתה רוצה, התוכן הזה והתוכן הזה, באים ליצור זיגוטה, תא אחד, האטום חייב בחומר שיהיה לו את השונה. אתה לא יכול, תראה לך שבחומר היה פלוס פלוס. אי אפשר היה, זה היה שלטון חומר ללא מצרים. לכן החומר האטומי מדבר על משיכה בין שונים, בעוד הרוח פועלת על משיכה בין דומים. אם יש לי רעיון, אני יכולה למשוך עוד ועוד ועוד חלקיקי רעיון, ואני יכולה לדחות מעליי, זה מה שאני, חוק המשיכה והדחייה, אני יכולה למשוך אליי מה שנכון לי, ולדחות ממני מה שלא נכון לי, וזה גם עומד במערך החיסון. התודעה שאומרת, אני יכולה לדחות כל תוכן שלא מתאים לי, זה קודם כל, אין לי פחד. תקשיב, אין לי פחד. אני ערה למהותי בחומר. אני ערה למהותי ברוח. הנשמה שלי לא יכולה, לא יכול לקרות לדבר, כי היא לא יכולה להיות חולה ולא להיות לא חולה. כלומר, אני ערה לכל המנעדים של מהותי, הן בחלקיקי חומר, והן בחלקיקים נשמתיים, חלקיקי קרינה. בחלקיקי הקרינה, לידיעתך, הם מגדירים 390 מעלות, החומר הוא תמיד חלקי, ולכן עם חלקיקי הקרינה שלי, אני יכולה לנווט את החומר כחפצי. ולכן לא פחד, אלא אך ורק דחף, והתבוננות במראה מול עיניי, ולשאול את עצמי את השאלות, ולענות לעצמי את התשובות, ואני אומר לך, לו היה בי פחד, ממישהו או ממשהו, הייתי נמנעת. כן, אז מה את מציעה למישהו, מה את יכולה לעשות, או מה יכול לעשות אדם שחושש מהחיסון? באמת צר לי לאכזב אותך. מה? צר לי לאכזב אותך. לא, תראה, אם אני אחזור למה שהרגע אמרת לפני השאלה הבאה, אז את אומרת משהו כזה, את אומרת, אני שונה מכולם, אני יודעת לשלוט בחלקיקים, בסדר, את לא אומרת את זה, אבל רגע שאני שומע, בן אדם אומר, שהוא שולט בחלקיקים שלו, הוא יכול, הוא זה וכן הלאה, אז אני אומר, אולי אני רוגל, בכל זאת, כתבת את אינסינקלופדיית הרוח והחומר, ואני לא, אז אני מודע לזה שיש לך איזשהם יכולות, כשהם בפירוש, שונות, או אני רוצה להגיד נעלות מאנשים אחרים, ואת כל כך שונה, שאת מסוגלת אפילו להתחסן, ולהחליט אם החיסון הזה עוזר לך או לא, ואפילו אם הוא רע, את עדיין תעשי אותו, כי זה לא משנה, כי את סופר וומן שמסוגלת לדחות אותו, העיקר הסולידריות עם
העדר הציבורי, שזה לא כולם, זה רק חצי, שמתים מפחד והולכים להתחסן, אבל את לא מתה מפחד, להפך, את לא מפחדת, אבל את כן, כל המניפולציה המוזרה הזאת, שלא לא מובנת לי בכלל, שגורמת לי בתור אחד, שלא רוצה להתחסן, ומרגיש את הפחד כן להתחסן, ומעדיף להיות בפחות פחד ולא להתחסן, מתבלבל לגמרי בכל מה שאת אומרת. אתה יוצר פה פרשנות אישית, ואני חושבת, פרשנות לגמרי לגמרי אישית, וזה כאילו הופך את הדברים שלי להיפוך, ואני חושבת שיש לגנוז את הרעיון הזה ולא להוביל אותו לציבור. פשוט הוא לא נכון. כי אתה מדבר, אני מנסה להגיד, גם בשיעורים וגם בהנחיה, עד כמה אתה כמוני, אתה יצאת כמוני, יצאנו ביחד, השתקפנו ביחד, יש לך את היכולות ממש כמו לי, ואני אמרתי לך, בתוך שיתוף פעולה, הלכתי להיות בתוכן שבאמת בשיתוף הזה, כמו כולם, אתה הפכת את זה עכשיו, שאני מיוחדת ואני יכולה יותר, ואני נעלה וכו'. לא הפכתי. אז בואי רגע, שנייה, רגע, אז אני מסכים איתך. מיכאל בלום, אני מבקש את זה. תקשיב, בבקשה לגנוז את הרעיון הזה, זה לא מתאים, זה לא הזמן. סליחה. אוקיי. סליחה. אין מה להוביל את זה, כי זה עוד, אנחנו עוד בפערים מאוד, כלומר, עכשיו אני מנסה כל הזמן לומר, יצאנו ביחד, לא לקחתי שום דבר יותר מאחרים. אני מנסה להזכיר מה כל אחד יודע, וגם אם זה לא מודע, אני מודיעה, יש את היכולות האלה. לכל אחד מאיתנו, אינני אחרת, וניסיתי להגיד מדוע הלכתי, כאילו אתה הופך את זה בכיוון שלהפך, אני נעלה יותר. ואני אמרתי לא, אני רציתי לשבת כמו כולם, בתור כמו כולם. אבל זה לא כולם, זה הרבה פחות מחצי. הרי יש את אלה שלא מתחסנים. להרגיש, לא. רגע, בואי שואת לך שאלה, מה עם אלה שלא מתחסנים? מה דעתך עליהם? הרי את יודעת שלא כולם מתחסנים. אז את החלטת שאני הולכת עם החלק הזה. למה החלק הזה ולא החלק הזה? אתה לא מבין. אתה לא מבין. אבל מותר לא להבין. לא, אני מדברת על שהלכתי מתוך אמון בעצמי, ולא כמו כולם. זה לא שהלכתי כמו כולם. אני אמרתי, אני כאן בתלבושת חומר, ואני יודעת, אני יודעת, ששני שליש מאוכלוסייה שמתחסנים, נותנים חיסון גם לשליש האחרון. יכולתי להמתין מהצד ולהגיד, אני אמתין שיש שני שליש, ואז גם האוכלוסייה כולם מורסן. זה. ובאמת היה דברים לפה ולפה, אבל הלכתי כדי להגדיר את השותפות מעצם היותי במסע האחרון בספר דברי ימי הקוסמוס, זה כתוב שהסכמתי ללכת לחיסון שלא עשיתי מעולם, לשום תוכן חוץ מהחיסוני ילדות, כדי להגדיר את היותי חלק מהקולקטיב הזה שמנסה לשים איזשהו מחסום לווירוס מתפרץ, וככה ראיתי את עצמי. אין ספק שאין לי יכולת שאין בך ואין בכל בן אדם אחר, לכולנו יש אותה מערכת חיסון ואותו תוכן ממש אותו דבר. יש לך את היכולת הבנה של מה שהרגע הסברת, ואת הסברת שאת, אני אחזור על מה שאמרת, ותגידי לי אם הבנתי, כי אני מנסה להבין, ואני לא מתווכח, אני רק אומר, אני, אוקיי, אז את אומרת דבר כזה, הסתכלתי על העם שלי, ראיתי שיש חלק שהולכים להתחסן, וראיתי שיש חלק שלא הולכים להתחסן. קודם כל לא הסתכלתי על העם שלי, ולא הסתכלתי אם כן או לא, הסתכלתי על עצמי, מה אני רוצה ממני, לא הסתכלתי על הציבור, לא הסתכלתי על החוץ, הסתכלתי על עצמי, מי אני בתוך הקולקטיב הזה, מה עצמי בתוך הקולקטיב הזה, והאם אני פוחדת מתוכן, כי בדקתי את עצמי, כי אם את פוחדת מכך וכך וכך וכך, אל תלכי, בדקתי את עצמי שתי וערב, האם אני פוחדת שמישהו יכול כאילו להכניס מסוג של ערס, בהי או באלף, ואמרתי רגע, אם יש לך אמון מלא בך, אז מה הבעיה? את רוצה להיפגש עם הילדים, את רוצה לקבל את זה, אני לא יודעת מה יהיה פה ברמה של הנחיות כאלה ואחרים, ואחרות, והתוכן הוא לא מסתכל מה אחרים עושים, אם כן הולכים או לא הולכים. הסתכלתי על עצמי בתוך האחדות הזאת, ועל עצמי בתוך הייחוד הזה, ואמרתי מה עשיתי, אבל משהו בשיחה הזאת. ומה שהרגע הסברת, זה נשמע לי דבר מאוד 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 לא שגרתי. ואני לא אומר את זה כגנאי, אני אומר וואו, זה... עכשיו מהלוואי עליי להיות מסוגל להבין לבד את השיקולים שאת עברת ובעצמי לשקול את הדבר הזה וללכת להתחסן. הלוואי והייתי יכול לעשות את זה. אבל לא, אני כנראה מפחד בכל זאת, ולכן אני נצמד לאיזשהו אסכולה שאומרת לא להתחסן. זאת אומרת, אני מסתכלת עליך, ואני מעריך אותך. אני אומר כל הכבוד לך.
כי אני לא יכולה לקחת את הפחד ממישהו או את הדחף ממישהו, אבל תבין, אם מישהו לא הולך מתוך פחד, זאת אומרת שהוא לא מאמין לעצמו שהוא יוכל לנתב את הגוף שלו בעדו, ולכן זה סימן שאלה מבחינתי. אתה יכול להסתכל על כל תוכן בעד ונגד, אז מכאן ומכאן. מה עם כל המתנגדי חיסונים? ולכן דווקא משום שאני סומכת על עצמי, דווקא משום שאני ערה למהותי שמנתבת, שיוזמת ושאומרת מראש, לא כן. ניתן לפגוע בי, אלא אם כן אני משתפת כולה. את יכולה להסביר בבקשה את הסיבה, את ההבדל בין למה לא התחסנת לכל החיסונים עד היום ודווקא עכשיו כן? כן, כי בגלל שכל החיסונים שדיברו, אני חושבת שמגיל שתיים, שנתיים, שלוש, לא קיבלתי שום, כל תוכן ברור. שקשור במודעות שלי, חוץ מהפנקס החיסונים של הילדות, שום חיסון לא לקחתי. מדוע? כי הוא לא, הוא לא גרף אלמנטים קולקטיביים ברמה כזאת, שמשתק את בני אדם וגוזל את פרנסה, וגוזל יכולת למידה של ילדים, של הנכדים, של ה... כלומר, זה ממש, זה תוכן שהוא כבר משנה את, את העולם. אני רואה את, את התוכן ש, שבאמת איבד את כיוונו, איבד את דרכו, וזה הולך רק ומחריף מתוך המוטציות, והחלטתי בתוכי להגיד, זה אחרת, ואני ערה מאוד ליכולות, ברור. אני גם יודעת, אני אומרת בריש גלי, החיסון לא מושלם, הוא לא מושלם כי הוא לא מעמיד את המראה שמנגד, זה אגב, הרצפים שאני מחזיקה, מיכאל, אני מחזיקה בתוכן ואת התוכן מנגד, זה אני מחזיקה, ואני בתוכן של החיסון שיודעת שהוא חלקי, מקווה, מקווה, זה שום דבר לא מוחלט, ואני לא מדברת על פנאטיות, אני מקווה שיש ביכולתי להציב את המראה המדויקת מול ה-RNA שליח, שהוא עושה את השליחות שלו, ברור. אבל אני אחליט אם הוא כן ייכנס, אם הוא לא ייכנס, כן. אם אני אחסום אותו לפני הביטוי, או לא אחסום אותו לפני הביטוי, זה משום האמון שלי, כי אני לא אתן לעצמי לפחד מאיזשהו תוכן, כהוזה, אני מבין מה את אומרת, ואני מעריך את זה. אני מעריך את מה שאת עשית, אני מאמין שאת עשית הדבר הנכון. אינני ניתנת לעצירה, מיכאל בלום. לא אתן לתוכן לעצור אותי, גם אם אני אכזב אותך, אחרים, או יגידו מה פתאום, ירימו גבה. עשית דבר גדול. אני חיה, אני חייבת לחיות באותנטיות, ולא להגדיר את מישהו אחר כ... אלוהים יותר מפניי. בסדר, לא, גמור, אני מבין מה את אומרת. אחד, יצאנו אחד, אנחנו מגדירים את אותה אלוהות פנימית, את אותם יכולות. אני מנסה במגדלור להנגיש את החלקיקים, להביא את הדברים לידי ביה, להזכיר לאנשים מי הם, מה הם יכולים. האם אנחנו מוגבלים במהירות האור? רק בחומר. אני לא מוגבלת במהירות האור כשמדובר במחשבה, כשמדובר בהרגשה. אז זה מה שאני מלמדת okay. במגדלור. אז אני הבנתי מה שאמרת לגבי הסיבה שהלך להתחסן, ועכשיו אני חושב שזה, לא אני חושב, אני חושב שזה דבר אלטרואיסטי וגדול ומדהים, שהלוואי ואני הייתי יכול, הלוואי והיו לי בכלל שיקולים כמו שלך היו. הלוואי והייתי כל כך חושב על, על הסביבה ועל אחיי ואחיותיי, והייתי מרגיש כזאת חמלה ואהבה וחיבור ואחדות, שהייתי מסוגל לעשות מה שעשית. אבל אני לא מסוגל, אני מדבר על עצמי. אבל... עכשיו אני רוצה לשאול מיכאל, אותך... אבל זה לא אלטרואיסטי. בסדר, זה... זה בין עצמי, זה אני לבין עצמי. מה רע בזה שאני מעריך את מה שאמרת? האם זה לא בסדר שאני מעריך, שאני מביע הערכה? האם זה לא בסדר? לא, לא, לא. בוא נגיד, אני מעריך הערכה, אבל אני לא מדויק. אני לא מדויק בדרך שבה אני מבטא את הערכה שלי כלפייך. ונכון שאת תוכלי למצוא שפה אמרתי את המילה הלא נכונה, אבל בוא נעזוב רק את המילה הלא נכונה. בגדול אני מעריך את מה שאמרת. ולכן אני רוצה להמשיך בכיוון הזה ולשאול אותך שאלה. אז יש שלושה סוגי אנשים. יש אותך, שהרגע דיברנו עלייך, שזה משהו מאוד מאוד ספציפי, אוקיי? ספציפי, בייחודי. יש... אתה מקבל את זה אבל שזה מתוך אמון, לא להפך, לא אלטרואיסטי. ברור, אמון. לא אלטרואיסטי. ידיעה. ידיעה, את יודעת את מה שאת עושה. בדברי ימי הקוסמוס הזה, במרחב הזה שמכונה בחומר 2021, הלכתי לאתגר את מערכת החיסון שלי מתוך אמון מלא
ביכולות. מבין. במי אני, במה אני, מה אני רוצה ולאן אני הולכת. ברור, וזה דבר ייחודי. כי אם תשווה את זה, נשאל את כל המחוסנים ואת כל הלא מחוסנים, נשאל אתכם, למה התחסנתם? אז הרבה יגידו, מת מפחד להידבק, כבר לא רוצה למות, אז התחסנתי. ואת אלה שלא התחסנו, גם יגידו, אני מת מפחד למות מהחיסון. עכשיו, את עומדת באמצע, אומרת, אני לא מפחדת לא מזה ולא מזה. אז מדהים. אין לי חוזה עם קורונה, שתבין, אני יודעת את זה. כלומר, בתוכן הזה אני מרגישה מוגנת לחלוטין. אני הבנתי את זה כבר. התוכן הזה אמרתי, אם את מרגישה את התוכן כפי שאת מרגישה, אין לך בעיה לאתגר את המערכת, ובעיה, וגם דיברתי עם הנשמה שלי, שבעיה והשליח הזה לא יתאים, שאני לא אבצע את השליחות שלו. הבנתי. אפשר לדבר רגע על מה שלא את, או אם אפשר להגיד דבר כזה, על הקבוצת בני אדם שלא משתייכים לדרך השיקולים שאת עברת. אז אני רוצה באופן כללי להגיד, יש בערך שתי קבוצות שהן לא אילנה רוגל. קבוצה אחת של אנשים שהלכו והתחסנו מסיבה של פחד, כי הם פחדו למות מהווירוס. ויש קבוצה אחרת שאני משתייך אליה, שלא התחסנה גם מתוך פחד, למות מהחיסון. שתי הקבוצות מפחדות, אני, מיכאל בלום, שייך לקבוצה של המפחדים למות מהחיסון. בוא נגיד ככה. וואו. את הסברת מה את. עכשיו עשית לי את הרעיון. כן? לא. עכשיו עשית לי את הרעיון. עכשיו אני יודעת למה נפגשנו ב7:30 בבוקר. ברבע לשבע בבוקר. רבע לשבע, חבר'ה. אז רגע, למה? רוצה להגיד? אתה מבין מה אמרת עכשיו? מה? אלה פחד ואלה פחד, כל אחד מהכיוון שלו. אלה פוחדים למות מזה, ואתה פוחד למות מזה. שני צידי מטבע, זה אותו מטבע. והשאלה שלי אלייך... ואני אומרת, אני שואלת אותך... מה את מציעה לכל קבוצה? ואולי מישהו יתעורר ברשת. האם אתם מוכנים לבדוק עם עצמכם את רמת האמון, את רמת הדחף, והרמת הדחף תגיד, האם אתם הולכים לכאן או לכאן, אבל בלי פחד. בלי פחד. כי ככה אתה אומר, האנושות פוחדת. היא פוחדת למות מזה, או פוחדת למות עם זה. אז אני שואל... וואלה, אני לא מוכנה בחיים האלה לצאת עם פחד. ברור. אני מקווה שאני מובנת. את מובנת מאוד. אז השאלה אני שואלת עכשיו, אני אגיד לך איך הרעיון הזה שינה אותי. הרי הסברתי על ההתנגדות וכן הלאה, ואני עובר פה מולך ממש פרוסס שלם. אז מיכאל בלום השונה, אחרי הרעיון עם אילנה רוגל, הוא כנראה לא יתחסן בזמן הקרוב, או בכלל, אבל אני אפסיק להטיף לאנשים אחרים לא להתחסן. והאמת, אני עושה את זה מתוך פחד גם. כי אילנה רוגל אמרה, ואני יותר חכמה ממני, רגע, ואני כל מעדיף כל להקשיב לה, מאשר ללכת עם הרגש של עצמי, או עם האינסטינקטים שלי של להגיד, לא, אל תתחסנו, אל תתחסנו. אנחנו רושמים חוזה נשמה לפני שאנחנו באים לחומר. אתה רושם בחוזה נשמה כל תוכן, כלומר, מול כל תוכן יש לך שאלה, יש לך תשובה. אתה בא עם חוזה. אתה בא עם תכנים ברורים. כלומר, לכל בעיה יש לך פתרון. עכשיו אתה עומד מול החוזה ואתה אומר, אילנה, אני לא מאמין לי. אני לא מאמין לי, אני אקבל חיסון. אני לא מאמין לחוזה שלי שיש לי פתרונות בעדי. אז ככה, בכל מקרה, בין אם אתה ככה ובין אם ככה. קודם כל, היום, תעמוד מול עצמך ותגיד, אני לא פוחד. כי הפחד... הוא יוצר טרור בגוף, הוא מפעיל התנגדויות, הוא מפעיל שערה, אם אתה מודע לה או לא מודע לה, פחד, הוא יוצר צמצום, הוא מגביל, הוא מקווץ, הוא מקווץ את מי אתה ומה אתה, כאילו המיכל האלוהי הזה שמדבר על התחייבות למיכל אלוהי בעבור עצמך, ואתה אומר, אני לא בטוח בו, אני לא בטוח בו, ובבלום יש גם את הלב, גם את יכולת הלבלוב, ובאמת יש כל כך הרבה תדרים, ואתה אומר, אני לא מאמין לי. אני לא מאמין לי ואני פוחד. אז בכל מקרה, אל תלך לחיסון, אבל אל תגדיר בגלל פחד. תגדיר, כי אני מאמין לי שזה לא נכון לי, אבל לא מפחד. כן. כי מפחד, פחד פה ופחד פה, פחד מצמצם ופשוט דוחק בכל מיני תכנים, כי תשמע, אנחנו נשמות בגוף חומר, לא באנו לפחוד. באמת, רשמנו חוזים, וכל אחד מאיתנו רשום כחלק מיחידת פאזל, באמת באלוהות מושלמת, בסינגולריות מושלמת. אתה יכול לעמוד מול הנשמה שלך ולהגיד, כשהייתי ב-2021 בחומר, פחדתי? לא בא בחשבון. לא בא בחשבון. יחד עם זה, אתה לא יכול להגיד לאחר, תעשה ככה, תעשה ככה, כי הגורו, זה אומר כאילו, תסמכו עליי,
תסמכו עליי, תלכו בדרכי. אז איפה בחירה חופשית רגשית? איפה דיבר ראשון שאומר, כל אחד עם האלוהות שלו, כל אחד עם ה... לא יהיה אחר על פניי. כלומר, אתה לא מבקש לגרור עבודה זרה בצלם אחר, במישהו אחר. קודם כל, תסיר את הפחד. שלא יהיה תוכן כזה או תוכן כזה, כי פחד יש לו ויברציה בעייתית סופר. כאילו, כשאתה אומר פוחד, אתה אומר, אין לי אמון בעצמי. אין לי אמון בעצמי. אתה רואה את האנושות עם מחלות אוטואימוניות, שהם לא, בני אדם שלא מאמינים לעצמם. אתה רואה את מחלות הסרטן, את הסר והרוטן, את כל התוכן הדסטרוקטיבי של בן אדם בינו לבין עצמו. כלומר, הטבע האנושי, האופי הנשמתי, זה לא מזהר את זה, והאופי, את קווי הגנום הנשמתי כבר תוקפים את התוכן החומרי, כי הם מזהים אותו כזר. קודם כל שהרעיון הזה יאמר, אינני זר לעצמי, אני הזר. אני יודע את דרכי, וזה מה שאני בוחר הרגע. יחד עם זה, אני בכל רגע מרשה לי לבחור משהו אחר. אני לא הולך על עדר מאמינים שאומרים, אמרתי לא, ואם כך, אז אני מחויב לא לאכזב את כל אלה ששומעים ומעריכים אותי. אתה תלך בכל רגע, בכל שברי רגע, בדיוק ממה איך שאתה מרגיש, ורק תסיר פחד. ומה, כשאומרים למישהו, תרגע, תרגע, אז הוא רק מתעצבן יותר, או כמו להגיד למישהו, אל תפחד, אל תפחד, אין מה לפחד, הוא רק מפחד יותר. אז שאל אותך, לך קל להגיד על פחד, כי את לא מפחדת. אם אני עכשיו אלך למלא אנשים שמפחדים, ואגיד להם, אני אגיד להם, אל תפחדו, אל תפחדו, נראה לך שזה יעזור להם, הם יגידו, אני לא מפחד, כי מיכאל אמר. לא, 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 אתה לא יכול להגיד למישהו אחר, תעשה ואל תעשה, אין אפשרות כזאת. אני רק אומרת לך ברמה של תקשיב, בחרת להיוולד למה שאנחנו קוראים חומר מזל קלה, מרס. מרס הוא קודם כל טריטוריאלי. הדבר הראשון של מרס, מעצם היותו יוצר אביב חדש, חירות חדשה. אתה מדבר על לידה בזמן שאתה בחרת להגדיר חירות, בזמן שבחרת להגדיר אחריות, בזמן שבחרת להגדיר יציאה מהמיצר, מכל מיצר. איפה הארץ מובטחת? זה הכל. בחרת בשדה, שהוא באמת שדה אביבי, שהוא פורץ דרך, שהוא מגדיר אביב, מה פתאום אתה חי בסתיו? מה פתאום אתה חי כאילו בזה? תשאל את עצמך את השאלות, ותענה לעצמך את התשובות. לכן אני לא יכולה להגיד לך מה לעשות, מה לא לעשות, זה אתה. רק אני אומרת שהפחד, גם מפה וגם מפה, זה לא הסיבה הנכונה לא לעשות, ולא לא לעשות. Okay. קודם כל אתה מחליט לא לעשות, תעמוד מאחוריך, מצדדיך ומכל הכיוונים, אבל לא מפחד. כן. Okay. אוקיי. פחד אז הוא בעייתי, כי זה אומר. ברור, לאן כל זה מוביל? מאמין. אז לאן, את שכה רגע לתת לנו מה את חושבת שיקרה עוד שנה, איש שנתיים? איש תחת גפנו, איש תחת תאנתו, הגן המעודן, כלומר, הגן המעודן, הגן המעודן, כלומר, האירור עם השיחה שלנו, והיה ותחליט להעלות אותה, כי אתה יכול להחליט. בטח שאני אעלה אותה, אני רוצה להעלות אותה, כי אנחנו סוגרים פה מעגל, אנחנו לא רבנו, אנחנו בכל זאת עוברים תהליכים. אבל אם זה ייתן את יכולת ההיזכרות למי שמקשיב, ביכולות שלו, בכישורים שלו, בכישרונות שלו, בפוטנציאל שלו, והוא יעמוד מולו במראה, ויחליט מה שהוא יחליט, והיה רק טוב. מעולה. עכשיו, איפה את רואה את הדברים מתקדמים? לאן העולם מתקדם? נגיד, יש את אלה שאומרים שעכשיו כל העולם הישן מתרסק, ועכשיו אנחנו עוד מעט נבנה את העולם החדש, והעידן הדלי של השפע והאהבה. אז קודם כל, כמו שאמרתי, והתחלתי להגיד רק שזה יצא פתאום פרשנות לגמרי, לא, העולם הרפואי אמור להישען על אלמנטים של RNA, משום ש-RNA הוא בטרם חומר כרעיון. אני לא מדברת על ה-RNA שליח, אבל רוב ה-RNA, חלק מ-RNA, הם מגדירים אלמנטים מהרוח אל החומר, וזה הלמידה שתוכל לעזור בכל מחלות אוטואימוניות, כולל מחלות סרטן, כולל מחלות ניווניות, וזה, אני באמת מסירה את הכובע לתוכן החדש, אז עכשיו אתה שואל אותי, לגבי העידן. אנחנו עשינו איזשהו עצירה כדי להתחיל אלמנטים תודעתיים, מודעתיים, שפורצים דרך ויוצאים מהקופסה. יוצאים מהקופסה, זאת אומרת שהמדע מאפשר לעצמו
להתבונן על חלקיקים מחוץ לקופסה, וזה אומר שהגיע הזמן לעורר חלקיקי קרינה מודעתיים, תודעתיים של הבנת בכלל היכולות שלנו, זה לא יומן, עד כמה יש לנו יכולות פריצת דרכים חדשות, גם בנושא הפיזיקה, הביולוגיה, הכימיה, החומרים, האלמוליכים, והשימוש בהם בתוכן שחוסך אנרגיה, לא יכול להיות, תקשיב, אנחנו הכדור היחיד, עד כמה שידוע לי, שמשתמש עדיין באנרגיה מזהמת, ובביקוע גרעיני שמותיר אלמנטים שפשוט מזהמים עוד ועוד את כדור הארץ. היכולות שלנו הן פנומנליות, ואני מבקשת מהקהל, באמת מי שמקשיב או באמת חובר ליחבור, למגדלור או לספרים, לעורר את הזיכרון. כלומר, כל העניין זה לא מה עכשיו, אלא להביט אל המעבר, כלומר, אל האופק שלא נראה לעיניים פיזיקליות, אבל הוא קיים בעין, באלף יוד יוד נון של כל אחד מאיתנו. אז אני רוצה לומר ככה, באמת חשוב לי, אני לא אחרת, אני לא יותר, אני לא מורמת, אני יצאתי עם כולם, השתקפתי עם כולם, אף אחד לא קיבל יותר, אף אחד לא קיבל פחות, אבל אני חייבת את ההגדרה של עצמי, במראה של עצמי, ככל שאני מסוגלת להגדיר את עצמי בזמן ומקום, ואני מאחלת לבני אדם, איך אומרים, להגדיל ראות, מבחינת תודעתית מודעתית, כדי להבין שאנחנו בפתח עידן שמאפשר לאנושות לחבור אל מרחב קוסמי, ולא להמתין שנות אור כדי להגיע לכוכב הזה או לכוכב הזה, כלומר כל האלמנטים שמדברים על מהירות שהיא מוגבלת רק בחומר, אבל אנחנו לא חלקיקי חומר, וברגע שאנחנו חוצים עולם ויודעים להשתמש באלמנטים שעומדים לרשותנו, כדור הארץ מתמיר את עצמו, כמו שהבטחנו לעצמנו, מיכאל, הבטחנו לעצמנו שיצאנו לדרך, שגם אם ניצוץ קטן, גם אם נשכח את רוב הזיכרון, את רוב הנביאה, הנבואה, כל הדברים, אנחנו לאט לאט נצא מהמראה הפלטונית, ונפתח את האור ברמה אחרת לגמרי, ועכשיו אנחנו עומדים מול עצמנו ואומרים, האם נגדיר את המסע הזה שהתנדבנו לו, בסוג של הצלחנו או לאו, וכל אחד כאן הוא רלוונטי, אז כדור הארץ חייב להדליק את האור, נקודה. אז החיים על פני כדור הארץ עוד 5-10 שנים ייראו אחרת. קודם כל הזמן מאיץ, תבין כאילו שאתה אומר לא נוסל בעלי חיים וכולי, תוכן שבחיסונים קודמים דרשו הרבה מאוד זמן ולצפות וזה. העידן הזה הוא עידן רדיואקטיבי, אורנוס, בעידן הדלי, כוכב אורנוס, מגדיר הרבה מאוד קידודים רדיואקטיביים מיסוד האורניום, מיסוד 92, ולכן הרבה יותר אתה רואה את התאוצה, אתה חושב שאתה מסתכל בטלסקופים ורואה קוסמוס מאיץ, קוסמוס מאיץ, קוסמוס מאיץ, תקשיב, אתה חייב להאיץ איתו, אתה לא יכול, הוא יאיץ, ואתה תישאר במקום, ותגיד ככה זה, וזהו זה, ואי אפשר, ומה אפשר, ותמתין 5 שנים, אי אפשר, אתה רואה אותו מאיץ, אתה חייב להאיץ כדי לא לפתוח פערים, עוד יותר פערים, בין החומר לבין הרוח, וזה מה שקרה. שכדור הארץ פרט, יצר פערים אדירים, מול התאוצה מחד, והוא נשאר דקדנטי ארכאי מאחור, וואלה, הזמנו משהו כדי לרוץ אחרי אופציות אחרות, כישורים, כישרונות שמוכבאים בכולנו, רדומים בכולנו, אם תגיד, האנושות כיפיפייה נרדמת, היא לא צריכה לחכות לנסיך, היא חייבת להתעורר ולעורר את היכולות, את ה... תקשיב, אני עכשיו רואה אותך, אתה כנשמה, איפה פחד? אין פחד בכלל, אתה מסתכל לי בפנים הפיזיקליות, ועכשיו אתה מראה את התוכן הנשמתי שלך, ואתה ממש נראה כאילו, מסתכל ואומר, אני פוחן? זה מה שהבטחתי לי? זה התוכן הפוך ממה שהבטחתי לך לעצמך, לתת לך את השדרה, לתת לך את הקיול הברור, כלומר, מה הולך פה? אל תפתח פערים, מה אני אגיד לך? אז עכשיו אתה רואה, אני והמראה שלי, וקודם כל, האלמנטים של פחד, תהפוך אותם לדחף, בדיוק כמו שמרס אמור לפעול, מרס פוחד? נו באמת, מה, אתה תתפגש עם מרס יום אחד בירח, בסיום הפעימת חיים, והוא יגיד לך, אתה הפכת אותי לפחד במקום הדחף? וואלה, יש לך עסק עם מרס, אמר זה הקידוד הבסיסי של השדה, שבחרת להיוולד אליו, שאנחנו אומרים,
כרעיון ארצי, חג הפסח, עם כל המשמעות של החירות והאחריות. מה אתה? נותן את החירות לאיזשהו אלמנט אחר שפתאום אתה לא מאמין לך? מה קרה? תגידי, את רואה חדשות בטלוויזיה? כמעט שלא. למה? פשוט נמנעת. גם אני, למה את? אני, בגלל שפשוט הפרשנויות, קודם כל הרפיטטיביות, התחינת מוח. אז שבחדשות, הנה, אתה מדבר על פחד, בחדשות כל הזמן זורים פחד, כל הזמן מביאים לך חולים, מתים, וכל מיני, תקשיב, אני לא שם, ואני לא נותן פשוט לטרטר לי את המוח בכל מיני דיווחים שחוזרים וחוזרים, חוזרים ברשת, וזה לא מתאים, זה לא מתאים לספיגה שלי, של פרשנויות ופרשנויות ופרשנויות, וכל אחד מגדיר יותר, איך אומרים, את התוכן היותר גרוע ויותר שחור ויותר, מספיק, אני גם צריכה למנן מה מתאים לי, כן. אין לי ברירה לשמוע על, על, על הנחיות, אבל אני לא כן. קודם כל אני באמת לא רואה גם התוכניות של, שכל התוכניות של, שהאקטואליות שמראיינות, כל מיני נביאים ונביאי זעם, ולא מכאן ולא מכאן. אני ממננת מה שאני בכל זאת חיה פה וצריכה לדעת תקנות כאלה ותקנות כאלה, אבל לא מעבר. אני גם לא קונה עיתונים, דרך אגב, לא קונה עיתונים. אני 18 שנה לא קורא עיתונים, לא שומע רדיו ולא רואה טלוויזיה, במיוחד כל דבר חדשותי. אני נמנע באופן מוחלט מהכל. וזה באמת... אני לא מוחלטת. לא, אני כן. אני מרס. אז אני כנראה מוחלט. אז לא, בסדר, רק עשיתי... תגיד לי, אז אני אומר לך, אם אתה מרס, אז אני שואלת אותך, מה למרס ולפחד? תראי, אני אמרתי פחד, את נתפסת לנושא של הפחד, אז את מוציאה ממני את האמת שבעצם אני לא מפחד. אני אמרתי שאני מפחד כי רציתי להסביר מקודם את קבוצת האנשים שהיא מפחדת מהחיסון, ואת הקבוצה של אנשים שמפחדת מהמחלה. אז אמרתי, אני אכניס את עצמי לקבוצה הזאת בשביל שזה יותר קל להסביר, אבל זה לא אומר שאני מפחד. אני הכי לא מפחד מאי פעם, דווקא בתקופה של הקורונה. אבל אני לא הולך להתחסן, כי אני באמת מאמין שאני מרפא את עצמי, יש לי תזונה מאוד ספציפית, אני מתחבר לרעיון שאני המערכת החיסון של עצמי, ואני, כמו שאני לא מקבל מחלות אחרות, אני גם לא אקבל קורונה, וכן הלאה. אבל אני מבין שזה לא כולם. קודם כל, אתה לא תקבל, אתה לא מקבל, כי אתה לא עומד בתור, ואתה מקבל, אתה יוצר, אתה מושך. כן. כדי לחלות בקורונה, אתה צריך ליצור כוח משיכה, כי לבד אתה לא עומד בתור ופתאום מקבל משום מקום. אתה לא מקבל, אתה יוצר. השאלה עכשיו, מה אני עושה עם כל האינפורמציה הזאת? אני ממש נרעש, כי אני פועל כל הזמן, בוא נגיד, בלחשוף איזשהו נרטיב מסוים, לא לחשוף, אבל לתת מקום לנרטיב שלא מקבל מקום בטלוויזיה הממסדית. בוא נגיד ככה. ואני שואל את עצמי עכשיו, אחרי הרעיון איתך, אולי אני צריך בכלל לעזוב את כל העיסוק הזה, שיעשו מה שהם רוצים, לא להתערב בכלל בכל מה שקורה בעולם החיצוני, לשבת בבית, לעשות מדיטציה מהבוקר עד הערב, ויאללה, שיהיה מה שיהיה. מה פתאום? אוי ובוי. אתה רואה שחור לבן. או אתה מטיף, או אתה אמת בלבדית, או בכלל לא. תקשיב, לך על המנעד, אתה יודע, יש ספקטרום, יש מעל הספקטרום, מתחת לספקטרום, לך על היקף המעגלי, הבין לבין, לא השחור לבן, או אני מטיף ואומר מה לא, או אני משותק לגמרי, לא, בשום אופן לא, יש לך באמת, בתוכן אתה אומר, אני מראיין כל מיני דעות, וכל מיני אמונות, וכל מיני פרשנויות, והעידן הזה גם מאפשר היום להגיד ככה, ומחר להגיד אחרת, אתה לא צריך לנעול את עצמך בקונספציה אחת, רגע אחד בן אדם מבין עוד משהו ויוצר שינוי, הבסיס של הקוסמוס זה שינוי, התפתחות ומודעה, של מודעות ותודעה. המודעות אתה מקרין, התודעה היא מוקרנת מתוך כל החלקיקי מודעות. ואתה אומר, אני מאפשר לי כל יום להתפתח, מה שידעתי אתמול ומה שאני יודע מחר זה תוכן אחר, ואני מאפשר רצפטורים פתוחים, קולטנים פתוחים, ואני קובע אם זה כן, אם זה לא, אם זה כך, אבל אני לא אומר, אני לא מטיף. אני לא מטיף כי אני לא רוצה ליצור גור, שאמר כך או אמר ככה, ושילכו אחריי, אני רוצה
לאפשר לבני אדם לבחור מתוך התכנים שאני מביא, מתוך דעות שונות, אמונות שונות ופרשנויות שונות לרגע, לרגע, אני מאפשר לכל אחד להחליט. אל תיקח את בעיניי, אל תחליט על כך זה שגדירו מי שהולך למיכאל בלום, צריך להתאים למיכאל בלום, שהוא לא יתאכזב ואל תאכזב אותו. לא! תפתח את המפרס, תפתח את התכנים, הקוסמוס ידבר על שונות, השונה מפתח, הדומה הולך כמו עדר, ואתה לא רוצה להדק עדר, עדר אם נענים לך או לא נענים לך. יש לך, לא ראיתי הרבה מהתוכניות, אבל שמעתי על הרעיונות שלך, תאפשר לפתוח את המפרסים לכל תוכן שמביא את ראייתו ותכבד אותה, אתה לא חייב לקחת אותה, אתה יכול לקחת חלק ממנו, אתה יכול לא, זה משמעות מגדל בבל, התרבויות, הדעות, האמונות, שלצערי הרב התמצקו פה לדתות פונדמנטליסטיות, אבל לא, אל תגדיר ככה, תגדיר אני רואה ככה, וברגע הבא אני יכול לראות ככה, ועצם זה שהתוכנית שלך מאפשרת לראות דעות שונות, ופרשנויות שונות, וצבעים שונים, וגיאומטריות שונות, וצלילים שונים, יש כאן איכות שהיא נהדרת, שכל אחד יגדיר את מכורתו, ולא ימכור את עצמו אל עבר דעה ומונה, ואם אתה אומר, הוא שמע לי, אל תהיה מבסוט. תשמע ותחליט. כן. תשמע, ואני מאפשר לך, אני בתוכניתי מאפשר לחשוף דברים גם מנוגדים, כי אחרת אתה לא מאפשר התפתחות, אז כל מי שפותח את התוכנית של מיכאל בלום יודע שהוא נגד זה, ונגד זה, ונגד כן. זה, וזהו כן. זה. לא! אתה מאפשר, אתה פותח, תפתח צוערים, תפתח דלתות, תפתח חלונות, וכל אחד תאפשר לו לבחור בדרכו, על פי מה שמתאים לו, כי הוא כן. לא אמור לעבוד דווקא זרה. האמת, אני זרה. ככה הוא פועל, אני בינתיים לא אמרתי לא לאף אחד. כל מי שפונה אליי, אני אומר, אפשר להתראיין, אני מוכן. בחיים לא אמרתי לא, אותך אני לא מוכן, אותך אני כן מוכן. זה כל הקטע, רק משום מה נמשכים אליי אנשים שמדברים על דבר מסוים. הלוואי ויבוא מישהו קונבנציונלי ויגיד בואו להתחסן, הנה את הראשונה, את הראשונה נראה לי בתוכנית שהתחסנה בכלל, וזה בסדר, והנה את רואה המפרסים נפתחים דרכך. כמראיין, שוב, זה אני אומרת ואתה יכול לא להסכים איתי כמובן, כי זה כל אחד בדרכו, אתה לא אמור בעיניי לומר למרואיין, אני מוכזב ממך, כי אז אתה מצפה ממני שאני אלך בצלם של תיבת הדודה שלך. אתה יכול לשמוע אותי ולהגיד, אני חושב אחרת, אבל להגיד מוכזב, כאילו בדרמה כזאת, וואו, אתה מראיין. מראיין זה אומר שאתה צריך לתת את מידת המרווח, את מידת השדה, שמאפשר לכל מיני דעות וכל מיני אמונות וכל מיני פרשנויות לבוא בצל קורתך. בלי שאתה באופן כאילו מגדיר בום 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 שכמעט אמרתי וואלה תסגור את זה ובכלל סגור את זה צודקת, פשוט כל כך במקרה, זה המקרה הראשון ואולי האחרון שבו פשוט רציתי להביע את סערת הרגשות שגרמתי להרגיש ובצורה אמיתית ושקופה לא הכבאתי את זה, אמרתי אני מראה לך מה קורה בלייב יצרת סערת ציטוקינים. כן, סערת ציטוקינים זה חלקיקים חלבוניים ש... כאילו, וואלה, ציפית לזה, קיבלת את זה, ועכשיו תתמודד. אתה יכול. כן, אני מתמודד. טוב, תראי, יש לנו פה כל מיני שאלות, אולי נקפוץ ככה מהר על הנבחר okay. אחת, איך, כיצד אדם יכול לדעת מה הייעוד שלו? קודם כל, הייעוד, כשמדובר על ייעוד, אז לפעמים בני אדם טועים לחשוב שהייעוד הוא מעשי, מה לעשות, ומה, כאילו, מה הם יותירו איזשהו חותם בעשייה. הייעוד הוא ייעוד רגשי. אז אני יכולה לדבר על ידיעה פנימית, כלומר התוכן האינטואיטיבי. בן אדם פשוט יודע, ברגע שהוא מעביר את השאלה מה, זה שאלה הוא מעביר לשכל, ואז מתחיל הסמטוחה. הייעוד הוא, תבין, אנחנו לוקחים לעד את התכנים, איך הרגשת את עצמך בפעימה, במרחב חומר, נניח בפעימת חיים, מכאן עד כאן. זה אתה לוקח לעד. כלומר, חלקיקים, איך הרגשת את עצמך? ברור שכשאתה נותן לעצמך את ההקרנה הפנימית הזאת, אתה מקרין בנונשלנטיות את מי אתה ואת מה אתה, לכן הייעוד הוא ייעוד רגשי, אבל הוא בא לידי ביטוי בפועל. כלומר, אני למשל, בתוכן הרגשי שלי, להיפגש איתי,
קודם כל ההסכמה עם עצמי, שאינה לי הולכת שבי אחרי תוכן כזה או כזה, אלא אני לקח לי לא מעט זמן להקשיב לעצמי ולא להרגיש זרה, ובסוג של ארץ נחר, גם במקום הולדת. התוכן היהודי, שהוא צרוב למעשה גם בתאריך לידה וגם בכל התוכן שזה מגדיר רשת, למעשה סופרפוזיציה בין אותיות ובין ספרות ובין זמנים שונים שרשמנו לעצמנו כקוד גם בתאריך לידה וגם בשדות של הבחירה לאיזה פילטר לבוא במרחב חיים כאלה. איך יכול לדעת? זה שאלה שכלית. כי אם אני אגדיר תפנה לידיעה יודעת את עצמה, אז אני אוכל לדבר שמה שאתה מקרין כרגע, מה שאתה מקרין כרגע לגבי הייעוד, שבאת לחבר, לקשר ולגשר בין אלמנטים שיכולים לבוא תחת מסגרת מעגלית, היקפית, מעגלית, היקפית, שיכולה להתבונן מכל תוכן, על כל תוכן, מכל זווית, על כל זווית, ממקום שיוצר חיבורים בין היבט נקבי לבית זכרי, בין אנימה לאנימוס, בין פרקטיקום לאינטואיציה. אבל איך אפשר לדעת מה הייעוד? שוב אתה שואל מהשכל, ואני אומר, תתחבר ללב, יש לך בבלום את הלב, אז תתחבר ללב, הלב שלך יודע. הלב שלך יודע, כי כשאתה עושה את הדבר הנכון, כשאתה מופעם מרעיון שיוצר לך לגלות את עצמך באמצעות משהו, באמצעות מישהו, באמצעות עוד תעודה, בעצם זה אתה, איך אומרים, הווה בתפארה. הווה בתפארה זה אומר שאתה יודע שאתה מאפשר לך התפתחות בלי חסימה כהוא זה, כי חסימה אומר, אינני אביבי, זה לא קשור לעונות בחוץ. זה התוכן שמאפשר אביב בכל רגע, בכל נשימה, בכל פעימה, ואני כבר אומרת לך, התוכן הראשוני שפתחנו את המסך, הראית, אני לא נושם בעין השלישית, כמו שהבטחת לך. יש פה תוכן שמגדיר איזשהו תוכן שהוא מבקש לדלל את הצפיפות, ומה זה אני מאחלת לך? לפעול, כי שם מקורות העין באלף, ויש שם עוד עדיין תוכן שאתה במו עצמך שם מחסום. אז מה אני אגיד לך? תאפשר לך לשיר וללכות את המציאות בדרכך, ולשמוע עוד ועוד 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 יחידות ביטוי, ואתה בוחר מה אתה עושה עם זה. עצם האפשור, אתה פותח דלתות הן לעצמך, הן לכם, כלומר, כל תוכן שמאפשר למיכאל בלום לגלות עוד משהו לגבי עצמו, עוד הרפתקה, עוד אתגר, ולעולם, לעולם זה לא יחדל, האתגר לגלות, הסקרנות וכל זה, זה כל עוד אתה נושם, כל עוד אתה פועם, לא אפסיק, אז אני באמת אומר שהייעוד הוא בתוך תוכי, כלומר כל יום שאתה קם עם בוקר, מפציע עם שחר, והולך לישון בהרגשה, שגילית את עצמך וגילית על עצמך וחיית את עצמך ונשמת את עצמך, אתה ביהוד. מהמם, מהמם. אוקיי, אז אולי רק לסיום על מגדלור ואיזשהו אירוע שיש בקרוב או משהו, מה אמרנו? מגדלור זה המרכז שאני מלמדת אותו, מלמדת בו לנשמות בחומר שבחרו למתוח, להרחיב את מפתח הזיכרון, הכניסה לקורס, היציאה מקורס, אתה רואה בן אדם אחר, כאילו הרב רובדיות של, של ממש, אנשים מדברים, הם נראים אחרת, האור נראה אחרת, האופציות לכל מיני אלמנטים עם הקורס, ברגע שבן אדם מבין את המראה, הוא פשוט מבטל אותה, אפשר להתפתח מטוב לטוב יותר, לא צריכים את הלא טוב כדי להפוך לטוב, ולכן ממש אני אומר שבאמת אני בענווה אומר, זה קורס משנה עולם, אבל זה, אני מאפשרת, אני לא, והבן אדם יושב על יד ההגה, לא אני יושבת על יד ההגה של אף אחד, והבני אדם שרבים מהם יושבים על יד ההגה, ומגיבים למציאות, ובמקום ליזום אותה, אז הקורס מנחה אל עבר היזכרות של המקור, כל אחד עם המקור שלו, ועם החלקיק שבלעדיו אין הלאות משלמת, ויחד עם זה, כשיצאנו לדרך ברמה סובייקטיבית, הדיכוטומיה היא לא אומרת, איך אני, ברמה של אני חלק
מהקולקטיב של אחדות מושלמת ושל שייכות מושלמת, ועדיין הענף שלי יגדיר בבואות אחרות, בבואות שונות, כי האלוהות לא יכולה להקרין לעצמה תוכן סובייקטיבי, כי אחרת היא לא אלוהות, היא חייבת להישאר מושלמת, היא חייבת להיות מסה אינסופית של תוכן מושלם. אבל אני, במהותי, שפורצת את דרכי הסובייקטיבית אל מול תוכן בסיסי, ואהבת לרעך כמוך, אינני ניתנת לעצירה, ואני מבטיחה עוד ועוד בבואות של הגרעין שכולנו חלק בו, וזה התוכן, אתה אומר, יהוד, וואלה. כל פעם שאתה מקרין עוד תוכן בדרכך האישית, במקוריותך, ביצירתך, אתה במאי, אתה השחקן, אתה התאורן, וואו. זאת אומרת, בזה אתה תורם לתוכן שלולי מיכאל בלום, האלוהות לא הייתה יודעת מתוך המושלמות הסימטרית שלה, ואתה בועט עם האסימטריה, ואומר, אני יוצר אחרת, כי כך אני לומד את עצמי, כי כך אני מתנסה עם עצמי, וכך אני יוצר עוד ועוד הבזקים, מעצם שאני מגלה את עצמי לי, אני מגלה את היכולות, את הבבואות של הגרעין, שלא היו לפניי. זה מסע מוצלח. מדהים. עכשיו, מה קורה ב-25 לפברואר 2021? יש קורס מספר 38 במטאפיזיקה רגשית. נכון. לא סתם מטאפיזיקה, רגשית. נכון, כי אנחנו מדברים על מעל, גם באלף וגם בעין, מעל הפיזיקה, למרות שזה תוכן מאוד מעשי, אז אני מדברת על תודעות, תודעות של מערכות ואיך התודעה הזאת, כלומר, נניח אנחנו מדברים על תודעת הלב. הלב מאוד חזק פה אצלך. איך הלב שאתה מרגיש אצלך? כי אם הלב הזה בסוג של פחד, אז הוא לא מבסוט. הוא לא מבסוט. כלומר, אתה שואל, כשאתה מסתכל על מיכאל בלום מעין לעין, מעין באלף לעין בעין, איך הלב שלך מרגיש אצלך היום, ואיך הכבד, ואיך הכליות, ואיך הריאות מרגישות היום, האם הם נשמו את מלוא היכולות שלהם, האם אפשרת להם תהודה חדשה, כי ריאות ופחד זה לא מסתדר, לכן הווירוס מגדיר את מערכת הנשימה, וההיבט הדחוק, הנושם במרחב, הנושם, כלומר, האם אתה מדבר ועושה וחי ופועם כמו שהבטחת לך, ואתה ככה סורק את הגוף הזה שמגדיר אחדות ניגודים הרמונית, ושואל את עצמך, על פי תודעה, אתה יכול להגיד את כלי דם וכולי, איך הם מרגישים אצלך היום? כי הלב שלך, ככל שאתה נותן לו להפעים, להתרגש, להגדיר תוכן שאתה מגלה על עצמך, על היכולות שלך, על עוד קישור ועוד, ואתה אומר, ההתחדשות שהיא לא מזמרת היום, מחר, אתה אומר אני לא עורך חדשות, כי אתה לא רוצה להגדיר תוכן שמתותר, אז אתה אפשר לעצמך להתחדש, כל תוכן חדש, אתה עוד לא אמרת כן, אתה עוד לא אמרת לא, קודם כל. אני מזכיר לך את הקורס מספר 38 במטאפיזיקה רגשית, ב-25 לפברואר. אתה יודע, נכון, בקורס 38, כל קורס יש לו את החוטים שלו, את הנשמות שמתקפצות אליו, זה 38 זה את הרעיון של ה-11, רגש חושב, מחשבה מרגישה, כל אלה שבאמת חוזרים, מבקשים לחזור הביתה כדי להגדיר, זה גם נופל על החירות, נופל על הפסח, על אל תפסח על עצמך, אל תקרא הגדה שאתה לא חי את ההגה שלך, את הניווט שלך, אז אני מאוד מאוד אשמח לכל מי שירגיש בבטן, באינטואיציה, שהוא מבקש לחבור לתכנים ו... אני אשאיר קישור לאתר שלך, מגדלור.net, ואת הטלפון שלך מתחת לרעיון ביוטיוב, וכל מי שרוצה יכול להיכנס ולבדוק וליצור קשר. ועכשיו, מה שאני עושה בסוף כל תוכנית, אני מבקש מהמרואיינת או המרואיין לפנות לעם ישראל באופן ישיר, מעומק הלב, עם בקשה, דרישה או עצה. אז אילנה רוגל, עם ישראל מקשיב, בבקשה. אז אני באמת יכולה לסיים באמת במה שדיברנו על זה, אבל אני אמקד את זה. לא יהיה לך אלוהים
אחרים על פניי, כל אחד שיתבונן לאלוהות שלו בעיניים, בעין הפיזית ובעין הלא פיזית באלף, ולא יאפשר לאיזושהי עבודה זרה להטות אותו מידיעה פנימית היודעת את עצמה. כל אחד יחידה שאי אפשר בלעדיה, ולכן עצם ההיזכרות שאנחנו בתלבושת זמנית בחומר, אבל המהות שלנו היא ממש לא בחומר, נשמה היא נצחית, נשמה היא לא מתה, אין לה סוף. ולכן כל אחד יחידת הפעמה מאתגרת, עם היבטים קסומים, אז בבקשה, אל פחד. מדהים, איזה מסר נהדר. כל הרעיון הזה באמת היה ארוך ונפלא ומדהים, עם עליות וירידות וסגירות מעגל ואחדות ואהבה ופשוט נפלא. אני רוצה להודות לך, אילנה רוגל, על הרעיון הנהדר הזה. תודה רבה לך. אז אני מודה לך, מודה לך מאוד ומקווה. תודה רבה. אז עם התקווה הזאת אנחנו מסיימים. תודה רבה לצופים והצופות היקרות. המשך יום מענה, נתראה ברעיונות הבאים. שלום רב. תודה.